אגב, אנחנו לא מצטיינים בזה. אז רק שנייה, אני מחפש איפה. היפראקטיביים כולנו. כן, בדיוק. יופי, אז טוב. אז ההקלטה בעצם התחילה, אז אני שוב חוזר. אני עושה מיוט אול. שנייה. כן. אז אני שוב רוצה להודות באמת לכל מי שצפה איתנו בסרט והטריח את עצמו והקדיש זמן מזמנו היקר. אני שב ואומר, אני מקווה מאוד, ואני ארצה שתתייחסו לזה, אבל ממש בקצרה, שלסרט הזה יש מטרה, הוא לא רק סרט תיעודי, אני הקלטתי אותו בערך שנה וחצי אחורה, בכל פעם שהזדמן לי להקליט אחד מזקני וגם צעירי העדה, כפי שראיתם, שמרתי את זה בצד עד שהגיע היום שבו יונתן בני לימד אותי לעבוד על הפרמייר, תוכנה לעריכת וידאו, וערכתי לעצמי את הסרט הזה, והנה אני חושב עכשיו על הסבה מקצועית. כאשר התלכדו כל הסרטונים הקצרים האלה, הבנתי שיש כאן מסר חזק, וחשבתי שמהחובה שלי להעביר אותו לחברה. תראו, קרה כאן משהו מאוד מעניין, בדרך כלל החשיבה שלנו היא מאוד בינארית, זה נגיד דתיים חילונים, ערבים יהודים, מזרחים אשכנזים. פה קרה משהו קצת אחר. קרה משהו ששתי העדות, כן, מצאו את עצמם בסוג של עימות. ומישהו הצליח ומישהו ויתר. אני מציג את הסרט הזה לא כדי לעורר מדנים חס וחלילה. כמו שאומרים, לא some of my best friends, אלא most of my best friends are Moroccans, אוקיי? אז אנחנו כאן כדי לעשות תיקון היסטורי, תרבותי, להחזיר את הסערנה על מכונה ליום המימונה, ולומר לכל עם ישראל, זה יום החגים האתניים, והוא מסוגל להכיל לא חג אחד ולא שניים, אלא 10 חגים ויותר. זו המטרה. התלבטתי מתי לעלות לאוויר, חשבתי שנכון כבר לצאת לדרך, כדי שכשנגיע ליום הסערנה מימונה, צריך להתרגל תמיד כשאומרים את איסרו חג, להגיד סערנה מימונה בבור אחד. כשנגיע ליום הזה, רוב הציבור ידע שהחגים האלה הולכים ביחד, וחלק, הייתי אומר, לפחות מהציבור, כאשר הוא פותח את הבתים, יאמר, ברוכים הבאים, תרבחו, תסעדו, סערנה ברכתה. וכבר הפרעות יעול, שנייה, יש פה, כבר עלו הצעות יעול לאפות את הקדה שלנו בטלטה. ואני אומר, אין, זה יהיה שלום שבתוך המחוות. זהו, עכשיו, הייתי רוצה, שאני לא יודע אם כל אחד מכם, זה אם על הסרט עצמו, ואם על העבר, לא הייתי רוצה לחפור יותר מדי שם, ואם על העתיד, היינו מאוד שמחים לשתף האחד את השני במחשבות שלנו, ונצא לדרך. מה נעשה עם זה בפועל? נשאיר את זה למפגשים הבאים, אבל לתת רק ככה בראשי פרקים ראשוניות. הייתי שמח, אני יודע שזו התקלה, פרופסור דליה מרקס, חברתי היקרה, נמצאת כאן, והיא לא משתייכת לאף אחת מהעדות, הייתי אומר, היא מהאום, היא סוכנת תרבותית ידועה ומוכרת, והיא חברה בקבוצה שלנו. הייתי שמח לשמוע שתי דקות של איזשהו ריוויו על מה שראית, לאן זה מוביל אותך כמי שפחות הביצה הזאת. בבקשה, דליה, פתחי את המיקרופון, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולכם, אני באמת לא בת העדה, אבל אני למדתי את שפת הזכו באוניברסיטה, אז אני מרשה לעצמי לראות את עצמי קצת ככה
יחד איתכם בדבר הזה. קודם כל, אני חייבת להגיד, יעקב, מה שעשית כאן הוא באמת, אני גרוני ניחר, זה באמת, זה היה מרגש בצורה בלתי צפויה, כן? לשמוע את העדויות האלה של האנשים, בצורה כל כך חיה, כל כך חושנית, איך שהם תיארו את החוויה הזאת, זה באמת משהו שהוא, עשית כאן, גם אם זה יישאר בזה, זה דבר מדהים. אני באמת לא מבינה מה קרה כאן, הוא כנראה לא ברור. עד כמה שאני הבנתי, היו בין דוברי הארמית כאלה שחגגו, הרוב חגגו בפסח, אבל היו כאלה כנראה גם שחגגו בארצות המערב. אני מבקש להשתיק רים מיקרופונים, נעימה, עוד שנייה אחת. אני אשתק. בקיצור, אני הבנתי שהיו גם מבני העדה שחגגו בסוכות. הגישה שלי באופן עקרוני, ככה גם ניסיתי לבטא, אני מנסה לבטא בכל מקום, שיש מקום לכולם. שיח הזהויות שנתקלנו אליו הוא לא דבר טוב. השיח הזה שאם יש לי משבצת ומישהו נמצא איתי על המשבצת, אז זה מסוכן לי ואני צריכה להדוף אותו. בדיוק ההפך, אני חושבת שצריך לסמוח בריבוי. אני גם כתבתי קודם בצ'אט, חצי בצחוק, חצי ברצינות, שזה מעניין שדווקא בחרת בערב הזה, כי הערב הזה הוא גם כן ערב של חג אתני של כמעט מיליון איש בתוך מדינת ישראל. אני מדברת על הנוביגוד שהביאו איתם עולי ברית המועצות לשעבר. אני לא חוגגת אותו כמובן כי אני לא מהעדה, אבל הילדים שלי חוגגים עם הבן, עם הבת זוג וכו'. אני חושבת הדבר החשוב ביותר שאתה עשית כאן יעקב בעיניי, הוא שלא נכנסת לשיח של התחת האשמות, ושיח של קורבנות, ושיח של מסכנות ואכלו לי ושתו לי, אלא באת בגישה מאוד פרואקטיבית ומאוד מאוד יצרנית. ולכן אני חושבת שיש באמת הרבה מה לעשות במה שאתה אומר כאן. רק צריך לתת, מבחינה סוציולוגית צריך לתת את הדעת על כך, שכשאתה בא כביכול או לא כביכול להחזיר עטרה ליושנה, אתה בעצם עושה שינוי מאוד גדול, כי יש כאן דור שלם שגדל על משהו אחר, ואתה בעצם בא לעקור אותו. ואני זוכרת שדיברנו על זה, ואתה סיפרת לי, אולי תרצה להאריך, כן, אני לא אעשה לך כאן אאוטינג, אתה בעצמך סיפרת שיש לך התנגדויות, גם בתוך העדה, להחזרה של הסערן, אל התאריך המקורי שלה. כך שבאמת יש כאן משהו נורא נורא מקורי, ואני נורא מקווה לראות את הכוחות החיים, את החיות של העדה, שמצמיחה מתוכה חג סערן ישראלי, רב תרבותי ויפה. תודה רבה על רשות הדיבור, וסליחה שלא הייתי מאורגנת, לא תכננתי לדבר. לא, זה בסדר, תודה. באמת תודה. יופי, אז תסמנו לי מי רוצה לדבר. אני אשמח לשמוע כאלה שהם לא ממש בקבוצה שלנו. הנה שמשון. שמשון, אתה מקבל את רשות הדיבור. קצר, כדרכך ומדויק. תפתח בבקשה, אתה רואה חשבון, תפתח בבקשה את המיקרופון שלך. ואז תוכל לדבר. ותשלחו לי בצ'אט בקשות לרשות הדיבור. כן, בבקשה, שמשון. האמת היא, אני רוצה להתייחס דווקא בכל זאת לרב, כי אני כילד, כי בסרט היו יותר המבוגרים, שהם בעצם באו עם המסורת מאשור או קורדיסטן, ואני כילד בקהילה, במושב, בשנים הראשונות, בשנות ה-50, ה-60, חגגנו את הסהרנה בחג הפסח, באיסרו חג. כילדים היינו יוצאים לשדות מהמושב, זה נחגג, אתה יודע, בשנים האלה החגים בכלל לא הייתה מסורת של לחגוג את הסהרנה או נימונה, זה נעשה רק בקהילה. שנים יותר מאוחר זה התפתח לחגיגות יותר המוניות. אז זכו לי, אנחנו היינו הולכים כילדים עם הפטיליה, עם הדברים, והיינו עושים את הזלוביה בשדה, ממש רחוק מהבית. זה היה מין חג כזה מיוחד. והזיכרון הזה הוא באמת חזק. זה היה המשמעות של הסערנה בצורה חזקה. וכאילו כדאי גם את זה להזכיר, שממש אולי עד סוף שנות ה-60, נחגג גם המימונה וגם הסערנה במסגרת קהילות קטנות, במשפחות. אני לא יודע איך זה היה בערים, אבל אנחנו במושבים. שמשון,
כן, אתה בעצם מחזק את מה שנאמר בסרט. יש לך איזה ויז'ן לעתיד, מה היית רוצה שיהיה? בשני משפטים. תראה, בהחלט, א', מבחינת התאמה, באמת, הסערן, כאילו אין שום ספק, האביב זה המועד הכי מתאים לחגוג אותו, יש לזה גם משמעות מיוחדת, שזו תחילת שנה, האביב, אחרי החורף, אחרי הימים היותר שנמצאים סגורים, יוצאים כאילו החוצה, אז זה בדיוק בהתאמה, ואני מקווה שבאמת זה יתפתח לכיוון הזה, של לחגוג את זה, וזה לגמרי לא צריך להפריע שיהיו חגיגה נוספת או שניים או שלושה, זה באמת לא אמור להפריע. אני משוכנע שגם בעדה המרוקנית לא יקבלו את זה כמשהו שמתחרה בהם לדעתי כיום כמעט שלא תהיה שום התנגדות. לגמרי. ההתנגדות תהיה אולי מקרב בני העדה שלנו שגדלו על זה, אבל כן. המרוקנים, מה אכפת להם? לגמרי, ההפך, אולי זה שילוב כזה, שזה בעצם אולי יגביר ביום הזה, יהיה הרבה יותר צבעוני, כאילו אם זה מהעדה הזו, העדה נוספת, אז זה יוסיף, אני חושב, רק עוד צבע לחג הזה. יפה, תודה רבה. שימשון, כל הכבוד. נגיד רק ששימשון מצטרף אלינו מבית שען, והוא איש האזור הזה, יש ביטוי שנקרא פרוונקס, אני לא יודע מאיפה זה בא. פרוונות. הפרוונות. פרוונות, כן. אוקיי, אז אלה המושבים שם. יפה. אני יכולה להציע את צה, יעקב? כן, רק תגידי מי מדברת, אני לא רואה את כולם. דליה יפי. יופי, דליה. כן, בבקשה. אבל לא רואים אותך. רואים מצלמה, אהלן מלכי. לא רואים אותך, רואים חצי ראש, דליה. זה בסדר, יש לי ראש שלם וגם גוף וגם גובה. אבל הדברים שאני אומר הם החשובים. מה שאני חושבת שבמסגרת הרצון הכללי שלנו, אחרי הפיצול והקרע הנוראי בעם, זה הרצון לעשות יותר אחדות. ומה יותר טוב מזה שיהיה שבט אחים גם יחד. ומה שאני חשבתי, הצעה אופרטיבית, יעקב, זה כן. יש כרגע, אני לא יודעת כמה זמן זה עוד יימשך בגלל הבחירות הקרובות, יש לנו יושב ראש ועדת חינוך, תרבות וספורט בכנסת, בחור עם ראש פתוח, וגם חברי הוועדה שאת חלקם אני מכירה, אבל הבחור בישראל. הזה הוא נמרץ והוא החלטי, והוא הצליח שמו? לעשות דברים יפים בתקופה שהוא מכהן בתפקיד הזה. אני חושבת שתיצרו משלחת של בני העדה, מגוונת ככל האפשר, מן העיר ומן הכפר, תזמו פגישה איתו, תדברו את אשר על לבכם ואת המטרה ואת הרצון לעשות משהו קולקטיבי ולא רק פרטיקולרי, כי הפרטיקולרי כל אחד יכול לחגוג בביתו, עם משפחתו, עם חבריו, אבל בשם הכותרת של אחדות העם, יש מקום להחזיר עטרה ליושנה, כי את חג האביב חוגגים בצורות שונות, שבטים שונים, יהודים ולא יהודים. בעיקר, דליה, בעיקר חוגגים אותו באביב. זה נכון, אמרתי. רק רציתי, מכיוון שהתחלת במצווה, אז תגידי לנו מי הוא אותו בחור שאת מחוברת אליו, ותחברי אותנו אליו. אני אגיד לך את זה באופן אישי, כאשר אוקיי, בסדר. קבוצה, כי... זה לא יהיה קל בתקופה הזאת של בזמנים האלה, אבל אפשר להתחיל לגלגל, אני לא יודעת מי יהיה יושב ראש ועדת הכנסת, מי יהיו בכנסת, אנחנו הולכים לתקופה נוראית עכשיו, מהבחינה פוליטית. אבל את הנבטים אני חושבת שכבר תמנתי, כן, תודה. ואני לא בת העדה, אבל אני מאוהבת בה, ואיך אומרים, חלק מחבריי הטובים ממקומות שונים הם בני העדה הזאת, אני בתפקידי כרכזת קהילה מטיילת, ארגנתי שני ביקורים בירדנה, שהיו מלאים עד אפס מקום באוטובוס, ואנשים מאוד מאוד נהנו ולמדו, וישר כוח לך ולכל אלה שאלה סיבך, תודה. דואגים לשמר את המסורת
ואת התרבות. תודה, דליה נפלאה. בשם העדה, אני מעביר לך חיבוק וירטואלי. תודה. איזה כיף. יאללה, בבקשה. אפשר לשאול שאלה? רק על ההתפרצות? בבקשה, סימה, כן. אני אגיע לכולם. בבקשה, סימה, בקצרה. לא, אני רציתי לדעת למה צריכים כל כך הרבה בקשות ושאלות, למה כאילו לא חוזרים למקורות, ולהגיד, הסערה נזכה באביב, נקודה, לחגוג אותו באביב, וזהו, כאילו, למה צריכים לבקש אישורים? אני עוד לא הבנתי את העניין הזה. כן, אז לא, אנחנו לא בקטע של לבקש אישורים, אבל אנחנו כן בקטע של לגייס תמיכה. ואני חושב שהיום אנחנו עושים את הצעד הראשון, לפחות להדהד את הרעיון הזה, ואני מאמין שבמשך הפחות מחצי שנה הקרובה, אנחנו נמצאים איפשהו בין פסח בין סוכות לפסח, אנחנו נגיע למצב שבו כבר בפועל נחגוג את זה בחזרה. אבל אני מסכים להערה שלך, אנחנו לא צריכים אישורים. תם עבר העידן הזה של אישורים, אנחנו חיים בעידן של חברה אזרחית, אנחנו ניקח אחריות על עצמנו ופשוט נעשה את זה. אבל צריך להתחיל. המסע הארוך ביותר מתחיל בצעד הראשון. תודה. תודה רבה לך. מי רצתה עוד לומר משהו? אני, ערב טוב. אני לא רואה מי. עינת. עינת, בבקשה. בבקשה, עינת, כן. ערב טוב גם לסימה, בת דודי זאב, וברוכה הבאה לפאנל. אני אגיד רק דבר אחד. להכניס לארגז הכלים שדליה הניחה לפנינו, את העובדה שחג החגים נחוג עם התמעטות האור בחודש דצמבר בהרבה מאוד תרבויות, וגם בישראל כחנוכה. מדינת ישראל אימצה את רב התרבויות הזו, ואנחנו חוגגים את חג החגים בדצמבר. על אותו משקל, אנחנו צריכים להבהיר שכשאנחנו חוגגים את התחדשות החיים באביב בסתיו, זה אותו פער שאנחנו נחגוג את חג האורות בקיץ. ויש, אנחנו לא ממציאים גלגל, אנחנו רק באים ואומרים, תראו, יש קונספט, בואו נעשה כזה. כן, תודה, עינת. תודה, באמת תודה. בוא נשמע עוד כאלה שלראשונה נחשפים לעניין. עוד שנייה, מוטי. יש כאלה שלראשונה נחשפים לעניין וזה תופס אותם איפשהו? הבעיה שהוא לא רואה את כולם, הוא אמר. תגידו מי, תצעקו. כן, הוא פתח לסמבטח. שרה עדקי, גבת אמרת חמנדי? תגידי בעברית, שרה, לא כולם מבינים. קודם כל ערב טוב, אני רוצה באמת להגיד שהסירנה הייתה חלק משמחה שלנו, ואת הסירנה היה כיף של כל עם ישראל. אנחנו רוצים שתחזור, אנחנו באמת היינו בלהקת שבע חיות, אנחנו כל סירני, היינו באילת, היינו בים המלח, היינו בשפון, בטבריה, איפה שאתם חושבים, זה היה הנאה שלנו. ואני ממש מבקשת שאתם עוד פעם תחזירו ונרח, עוד פעם נשמח לרקוד ולשיר את הסירני שלנו. והסירנה שלנו זה לא מהיום, הסירנה שלנו זה מהילדות, משהיינו קטנים, גם פה, גם בחוץ לארץ, בכל המקומות. סירנה זה חלק מהחיים, הכיף, הכיף של החיים שלנו. אז אני ממש מבקשת עוד פעם להחזיר את הסירנה, לקח אותנו בחשבון. אנחנו ניקח אותנו, בוודאי. את, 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 את תהיה הנשיאה, שרה, את תהיה את הנשיאה שלנו. את נשיאת כבוד שלנו. בסדר? יעקב, אני חושבת שהיא ביטאה את הכל בצורה הכי ברורה. אין מה להוסיף. הכי אותנטית. הכי אותנטית, אין מה להוסיף. מדהימה. היא מדהימה.
אפשר להוסיף עוד משהו, יעקב? בבקשה, קצר, כן, כי יש תור. אני מגיבה לדברים שנאמרו, יש דה פקטו ויש דה יורה. דה פקטו אתם יכולים לחגוג מתי שאתם רוצים, ולעשות מתי שאתם רוצים את החגיגות שלכם. נכון. דה יורה, כדאי שזה יהיה גם כתוב בלוחות השנה, שאם למימונה יש יום בחירה, אז גם כי בסוכות זה חל על חול המועד, עובדי מדינה לא עובדים ואחרים גם. בקושי, הולכים לעבודה, אבל לא עובדים. אבל ברגע שזה דיור, ברגע שיש הכרה, ברגע שהכנסת, חותמים על זה שבאמת אתם חוגגים בתאריך הספציפי הזה, ביום כן. הזה, אני חושבת שהמעמד שלכם יעלה למעלה, תודה. הגאווה שלכם תחזור, וההכרה בכם תחזור. תודה, תודה. איזה יופי. אוקיי. מוטי, רצית לומר. בבקשה, מוטי. כדאי לפתוח מיקרופון לפני שדבר. כן, כמובן, נפתח. בדיוק אמרתי זה, נפתח. קודם כל, אני מסכים עם דליה שאנחנו עושים את זה בנחת, ולא מתוך מאבק, ולא מתוך זה. אבל יש קצת בעיה שזה כל כך הרבה שנים שזה ישתרש הדבר הזה, שיהיה קשה מאוד להשריש זמן חדש. בגלל שהארגון רץ עם התאריך הישן שלו, הישן חדש, כאילו שזה נעשה בזמן הזה ולא באביב. אבל נצטרך עכשיו להסביר את זה בנחת ולחזור על זה עוד ועוד ועוד, עד שהדבר הזה יחלחל, שזה פסטיבל האביב, וזה יוחזר לאביב. אשריך. יעקב. אתה שומע אותי, יעקב? עוד שנייה, נעים. הקושי אפילו מתדלק אותי יותר. אנחנו הרי עובדים בשתי חזיתות כרגע. החזית העיקרית היא רענון, חידוש, דחייה של הלשון הארמית. המדוברת בזיקה ללשון הארמית העתיקה. אנחנו לא מבטרים על שתיהן. והחזית השנייה, מישהו שם מוזיקה? שם מוזיקה? רק רגע. לא. טוב, אני גם אמון על העניינים הטכניים. כן, אז אני אומר שוב, אז החזית הראשונה זה הארמית, והחזית השנייה זה התיקון של הסערנה. ייקח מעט זמן, אבל זה יקרה, ואם שמתם לב, בסוף, אותו איש שקצת יצא מגדרו לשבח אותי, זה היה בתוך סערנה, שעשינו באביב, בתוך מתנס בית שען, ושימשון היה שותף לה. אז זה כבר קורה, בקטן מאוד, וזה ילך ויתעצם, וכך גאולתם של ישראל היא רבה והולכת, כמו איך זה נקרא, איילת השחר. אוקיי, מי רצה לומר? שאול? שאול נעים, רצית לדבר? איציק גם כן בתור. מה? איציק, בבקשה איציק. כן, שלמה רם שבריך. אני, כמי שניהל את להקת המחול בטרוס ירושלים, וזכור לי בכל השנים שהסערנה העבירו את זה לסוכות, הכורדיסטן האיראני התחגגו בעין חמד, בזמנו היה את אפרטי, שלום חמני, ואם רוצים לצאת לדרך, כלומר, הריכוז זה בירושלים, לעשות איזשהו מהלך ולחגוג את זה בעין חמד, ואני יודע שהיה מלא שם, וסימן מיכל היה, איך אומרים, אחד השותפים, ותבורך על המהלך. תודה רבי יצחק, תודה שאתה איתנו בכלל, כל המהלך הזה. ולמי שלא מכיר... בעיקר לאורחים החדשים פה, רבי יצחק, הוא אב למשפחה מאוד מוזיקלית, ויניב ועוז וקרמית, אם אני לא טועה, כולם עוסקים במוזיקה, במחול, גלית, תודה. ואפשר לומר, והם כולם בגילאי 20-30 וקצת, והם כולם משמרי המסורת שלנו, אז כל הכבוד ותודה. איציק ברוך, רצית לדבר, ואחר כך שאול נעים. איציק? כן, בהחלט. לאורך השנים, ויש לי שנים שסערנו,
אני גר במקום שהסערנות הגדולות היו שם, אני גרתי מול גן סאקר. אני זוכר כילד 50-60 אלף איש, ולצערי זה הלך והתמעט, הלך והתמעט. היום אם תעשה סערנה בגן סאקר, אולי יגיעו אלף איש. כך שהעניין הזה, אני חושב שבדור החדש, הילדים שלי לדוגמה לא יודעים מה זה סערנה, כמו שלא יודעים מה זה ארמית, וכמו שלא יודעים, איך אמרתי פעם, וגם דיברתי, אני ופרופסור יונה צבר, אמרנו את אותם מילים, אנחנו המצבה של השפה, ואנחנו המצבה של הפולקלור הזה. אני לא אומר שאתה דון קישוט, ואני לא אומר שאתה נלחם בתחנות רוח, אבל אם אנחנו נצרף את זה למימונה, כחג משותף כזה, לדעתי זה יהיה הרבה יותר אפקטיבי, מאשר לבוא ולהילחם ולעשות סערה נקטנה בבית שען, וסערה נקטנה בירדנה, ועוד סערה נקטנה בזכריה ובמקומות כאלה. אז זה טוב שחוגגים את זה בכאלה מקומות, אבל אם רוצים לעשות משהו אחד גדול, זה רק יחד, ואם זה יחד, אז לעשות את זה פורמלי, לעשות את זה, כמו שאמרה דליה, בעזרת הכנסת אפילו, בעזרת שר התרבות, ואני חושב שזה יהיה המהלך הנכון ביותר לעשות את זה. תודה, תודה. אני קונה את, בשתי ידיים את הדברים שאמרת. אנחנו הולכים יד ביד, אנחנו לא יוצרים שנאה, קנאה ותחרות. לא זאת המטרה שלנו. כן, בדיוק. אז תכף אם תרצי לדבר, ציקי, שאול נעים מחכה כבר. בבקשה, שאול. ערב טוב לכולם. זה נושא מאוד נוגע אליי. אני אספר קצת על ההיסטוריה. כילד, ההורים שלי היו לוקחים אותי בחג הפסח להר ציון. זה היה הסערנה שלנו, עם סירים מלאים ביפרח, והיו שרים ורוקדים, וכוסות שהיו נמזגים מתוך פינג'אן ישן, או מתוך איזה תרמוס כזה ישן, הייתה שמחה גדולה. מה שקרה, אז המימונה, תשימו לב, הייתה מיוחצנת ברמות מטורפות, העדה המרוקאית, בגודל שלה הייתה פי שלוש, מהעדה מעולה אשור, מה שנקרא קורדיסטן, גם האיראנית, גם העיראקית וכו' וכו'. היא הייתה מיוחצנת, והפוליטיקאים רצו לאירועים שלהם, לבתים, עם כל הריקודי בטן שהיו, וזה התייחסן. ואז הקורדים, כאילו, אז, הם אמרו, רגע, אנחנו לא שותפים לדבר הזה, אנחנו רוצים להיות לבד, אנחנו לא רוצים להתחבר, כי כשאנחנו עושים את זה באותו זמן, אף אחד לא מתייחס אלינו, אף אחד... אנחנו לא, בקושי מספרים עלינו. המרוקאים הם השולטים עם הריקודי בטן וכל הזה וזה וזה. ואני רוצה להגיד לכם עכשיו דבר, שתהיו מופתעים, אני מנהל מחלקה באגף תרבות בעירת ירושלים. האירוע שנקרא, מה שנקרא, נו, של המרוקאים, וואלה, ברח לי. מימונה, מימונה. המימונה, היא כבר לא קיימת, תשכחו מזה, היום היא, המשבצת היום היא כבר ריקה, היא בקושי נחגגת במקומות, אני יודע מה זה, בעיקר מופלטות לפוליטיקאים. היא בעיקר מופלטות לפוליטיקאים, תרדו מזה, הם לא שייכים שם. ודרך אגב, אחד החברים אמר שזה יהיה קשה לשנות. למה קשה? ההיסטוריה של 30-40 שנה שהיא נעלמה לנו, אפילו פחות, מול 2,000 שנה שחגגו את זה, היא הרבה יותר כוח יש לה. אמת. המסורת של 2,000 שנה, יותר כוח מאשר איזה פספוס, כתוצאה מהחלטות שגויות שנעשו על ידי אנשים ששלטו בעדה אז, כל הכבוד, ואני התרגשתי לשמוע את החבר שדיבר לפניי, שהעבירו את זה האיראנים, הקורדים, מה שנקרא, הנשדידנים העבירו את זה לעין חמד. אני זוכר גם כילד הייתי הולך לשם והייתי מגיע אפילו ברגל לשם. אני כל כך אהבתי לשמוע את זה, את השפה ואת המנהגים האלה. אז חברים, זה כאן והיום אנחנו לא צריכים הכרה מאף אחד. שום הכרה מאף אחד. פשוט צריכים לקום, לקבוע יום שעושים את זה ומתחילים לעשות את זה. ומדליקים את כל העדה והעדה תבוא.
אין מצב שלא תבוא. לא צריכים הכרה מאף אחד. פשוט לעשות את זה. אם אתה לא לוקח מנהיגות, מה אתה חכה שיתנו לך את הדברים האלה? אין מצב, מי בכלל מתעסק עם הדברים האלה? כשאתה תעשה, וכשיתחילו פעם ראשונה, אם לא פעם ראשונה, אז פעם שנייה יבואו תקשורת, ועוד פעם, ויראו דברים מדהימים, ואתה תביא ששם דברים באיכות וברמה גבוהה, עם להקות איכותיות שעשו חזרות ותלבושות, זה יעורר עניין. ואל תחפש את התקשורת הישראלית, תחפש את העולמית, ותראה איך היא תבוא. את העולמית תבוא, הם כבר הזדנבו אליך. אנחנו לא צריכים אותם. הם צריכים אותנו, את הפולקלור הזה. הם מחפשים את הדברים האלה. אני אומר לכם, אחד שהוא נמצא במקבלי החלטות, באגף לתרבות, אני יודע מה שאני אומר לך. אז, שאול, אחד, אני שמח שאתה מתלהב, ושתיים, מכיוון שאתה יושב במקום הנכון, אנחנו צריכים את הגיבוי שלך ואת העזרה שלך, כדי שעד שנגיע לאיסור חג הפסח הקרוב, יהיה כבר משהו. אז אם אתם מגישים בקשות, יוצרים פגישה עם מנהל אגף לתרבות, קודם כל יורם ברוורמן, באמת, עכשיו אני אומר לך את הכתובת. אני יודע. זה בתוכנית? תארגן לנו את זה. אין בעיה בכלל, מה הבעיה לארגן את זה? זה דברים שאפשר לארגן אותם, אין בעיה בכלל. יופי, תודה, שאול. תודה, ידידי, אנחנו ננסה לתת עוד הזדמנות לעוד כמה לפני שנסיים. נמצא איתנו אבטליון אילון, גם כן אחד מזקני השבט, שהוא הופיע בסרט, הבן של חכם אילון, נדמה לי שזה אלון. אתה רוצה להגיד משהו, אבטליון? אם אתה שומע אותנו? אתה צריך לפתוח את המיקרופון. אתה צריך לפתוח את המיקרופון. אוקיי. כן, בבקשה. קודם כל, לך כל הכבוד שהצלחת לארגן דבר שהוא הלך ונשכח מדי שנה ושנה, היה פחות, והנה אני רואה את כולם אחד ליד השני, והצלחה היא שלך. תודה. לגבי החגיגות, ברור שלא צריך להתחרות ולהגיד עם מימונה או משהו כזה. אפשר לאחד את זה. יכולים להיות ביחד. וכל התורה שלנו אומרת, וקיבצתים מכל הארצות, ואנחנו עם אחד. ולא צריך להבדיל. טוב מאוד שמזכירים את השפה התרגומית, שהיא דומה לאותה הקורדית שמדברים היום, אלא אם כן, הקורדים בעצמם הכניסו בזה כל מיני, איך אומרים, מילים חדשות. למעשה, זה טוב לקרוא את האונקלוס, וזה דומה מאוד מאוד. זה חשוב שאפשר לעורר לא את השפה, אלא השפה היא מעתק מהתרגום. זה צריך לדעת. יופי. לגבי חגיגות, מה שנאמר מקודם לפניי, ולברך על זה, לאחד חגיגות, ולא ליצור עוד חגיגה מתחרה. עד רבה. כן. תודה, אבטליון, ממש תודה. תודה. אני רק רוצה... זה אבטליון, אתה ממשפחת איזה משפחה? אלואן? לא, המיקרופון שלו סגור כבר. כן, הוא סגר אותו. לא נורא. לא ניכנס לזה, כי אנחנו בהקשר אחר כרגע. אני רק רוצה לומר, לחזור ולספר לעצמנו, שאנחנו חדלנו מלכנות את עצמנו קורדים, וחדלנו מלכנות... עוד רגע, אבטליון. עוד רגע. וחדלנו מלכנות את הלשון שבפינו קורדית, מפני שקורדית, אני חוזר ואומר די הרבה פעמים, קורדית היא קורמנג'ית, והיא הלשון של המוסלמים שכבשו את ארץ אשור. והשפה שלנו היא שפה יהודית, וכפי שאמרת, היא הלשון התרגומית, היטבת לתאר אותה, אז אפשר לקרוא לה בכל מיני שמות, ארמית, לשון התרגום, לשון הדני, הכל נכון חוץ מקורדית.
כל התשובות נכונות. תודה רבה, אבטליון. ציקי, רצית לומר? כן, אני רציתי לומר ממש בכמה מילים קצרות, אני חושבת שכל החברים מסביב אמרו את מה שחשבנו לאורך כל הדרך, ומה שיפה שהצטרפו אלינו המון היום, והם בדעה שלנו, ואנחנו נקווה, אם נמשיך ונרוץ עם זה ונלחם, אני לא יודעת בעצם אם נלחם, אנחנו נעמוד על זה שזה יחזור, עטרה ליושנה, אנחנו נחזיר את זה לאביב, כמו שזה היה עם הורינו ועם סבינו וסבתינו, וכל הסבים והסבתות שלנו, ואני חושבת שאם הם קבעו שזאת תהיה המסורת, נשאיר אותה. גם האתיופים משאירים היום את המסורת שלהם במתי שהם רוצים במהלך השנה. המרוקאים החליטו שזאת המימונה שלהם, וזה היה באמת, כמו שאיציק אמר, בשנים האחרונות. ואצלנו, כמו שאמרה הדקי, איך קוראים לסרה, שזה היה עוד הרבה הרבה לפני. אז זאת אומרת שהמסורת שלנו הייתה הרבה הרבה שנים לפני שהמימונה בכלל נכנסה לתוכן הזה של המסורות היהודיות. אז אני בהחלט חושבת שאפשר להחזיר עטרה ליושנה, ואני יחד עם דבריה של דליה ושל דליה מרקס ודליה יפה ואיציק ומוטי וכולם, ואני בהחלט חושבת שצריך לעשות את זה. יופי, תודה, ואני... פשוט לאחד. ופשוט לעשות, אם אנחנו נעשה... בדיוק, זה לעשות, יקרה. בהחלט. כן, אנחנו בתפילה בבוקר אומרים ברוך אומר ועושה. נכון. ברוך גוזר ומקיים, אוקיי? בשם השם נלך ונצליח, נעשה ונצליח. בשם השם נעשה ונצליח, יפה מאוד. את מי עוד לא שמענו ככה? חיים נעים, בבקשה. סגן אלוף חיים נעים, אני רוצה לספר לכם ששירתנו יחד בחטיבה, ואחרי 35 שנה של נתק, חידשנו את הקשר. זה מדהים. בבקשה, המפקד. שומעים אותי? כן. שומעים אותי? גם רואים אותך, כן. וואו, איזה יופי. קודם כל, באמת, אני יישר כוח, על כל הפועלך, יעקב, וכל הצוות הזה הנהדר שעושה עבודת קודש לדעתי. אני רוצה לחזק הרבה דברים שנאמרו פה. מי שדיבר לפני מספר אנשים זה שאול, הוא בן דודי במקרה. אני מחזק אותו ואומר ש... מדהים צריך שאול. לקבע, צריך לקבע תאריך, תקבע כבר מעכשיו את התאריך של השמיני של פסח, וירוצו קדימה. אז הפעם הראשונה תהיה חלשה, אבל יש הרבה הרבה אנשים שירצו כן להצטרף. אני לא רואה בעיה, לא צריך שום אישורים, שום יותר מדי. מריצים את זה קדימה. כן, אני הייתי עד לסערנה שעשו בעין חמד, והיה מצויד, וגם הגיע לשם דרך אגב ראש הממשלה. כן, ראש הממשלה יצחק שמיר, וכן הוא הגיע למקום הזה. אז אם היה כבר בעבר, אז אין שום סיבה שלא יהיה גם בעתיד. יפה. לא יודע אם זה יתאים יעקב, תודה. חיים נעים, אני רק רוצה להגיד לכם שתקופות בחירות לפעמים פועלות לטובת העיני. כי בתקופת בחירות הפוליטיקאים מחרים אחרינו. אחרי הבחירות אנחנו לא חשובים. אז אני לא יודע אם נדע לנצל את זה או לא, אני פוליטיקאי מהזן הגרוע. תראה, מה שהיה בעבר, מה שהיה בעבר היה... אבל יש כאן אנשים שאולי יוכלו לעזור. מה שהיה בעבר היה, זה נכון, הפוליטיקה משתלטת, גם היום, אין ספק. גם אז הייתה פוליטיקה, אז יכולים להגיד על המרוקאים ככה, ועל העדות שלנו ככה, זה לא משנה את העניין, צריך להסתכל היום. אנחנו נמצאים בתקופה חדשה, ואפשר להריץ כל דבר. יש פה מספיק אנשים מוכשרים, אני חושב, יש עוד הרבה מאחרי הקלעים. כן. אין שום בעיה לארגן את הדברים האלה. אני מוכן יופי, אז בוא נהיה. בוא נשמע עוד כמה חבר'ה. רגע, ורדה זבריקו רצתה לדבר, אני רוצה עדיין. אני לא רואה אותה, אבל ורדה, אם את מנהלת, פשוט תדברי. היא פה לעצמה גלקסי. אלן. כן, אלן. אוקיי. כן. אולי תפתחי שנראה אותך. יופי, ערב טוב. לא, אני במקום חשוך, אז לא נורא. בסדר. בוא נשמע, כי אני גם עם בטריה. אז קודם כל, כמו שאמרו קודמיי,
הכל נכון, אנחנו כן צריכים להשתדל ולשאוף להיות ביחד. אני יודעת מנקודת ראותי לי שאנחנו קודם כל צריכים לטפל בדברים פנימיים, למה הכוונה. יש הרבה אנשים שהם גם לוקחים על עצמם להיות בארגון כזה או אחר, שהם בכלל מתנגדים לרעיון של להחזיר את הסערן לזמן שבו בנת חגגו אותו, כמו שסיפרו לנו הורינו ואיך שזה נחגג. עכשיו, אני כן חושבת שמי שהיה פוליטיקאים, הם אלה שניצלו בגדול, גם את האנשים התמימים, בני העדה המרוקאית. והם כן עשו גם קצת הפרד ומשול, בשביל לזכות בקולות של פוליטיקה. אנחנו, להפך, צריכים לקחת את כולם, להדגיש שאנחנו פה מדברים על מסורת יהודית, ופה צריך להיות דגש, ולפעול. אני כפרסומית ואשת יחסי ציבור, אני אשמח לתרום מהקשרים שלי ואיך לעשות את זה. וזה נכון להתחיל, או יותר נכון, תודה על זה שהתחלת כבר קודם לכן לעשות. אז רק לצרף ולקרב יותר חבר'ה צעירים, בני הדור השני והשלישי, ולספר להם, פשוט לספר, להוציא כל הזמן סרטים, סרטונים, ראיונות. אני אשמח שככה אתה גם תבוא לראיין את אמא שלי. אני בשמחה רבה. אני אגיע אלייך, אסתי. ועדה, תודה רבה. אני רק רוצה להגיד שמכיוון שיש לנו כאן מומחית לפרסום, אז אנחנו כן נצטרך את עזרתך במיתוג מחדש של הרעיון הזה. בסדר? לא שמים את ורדה. אני אומרת שברור שזה מה שאני אעשה, יש לי הרבה מאוד רצון. אני חושבת שגם לאהובה יש מה לומר, יעקב. אני רוצה לומר משפט אחד ברשותכם. יותר ממשפט אחד, מותר לך. תודה. נכנסתי לא מזמן. ואני רוצה לומר, הדרת מלך ברוב עם. אנחנו צריכים קודם כל את העם, לא את האישור מאף אחד. אם העם בהמוניו יבוא ברגליו, יצביע ברגליו, זאת עובדה, ואף אחד לא יכול לערער על המוני בית ישראל. אנחנו צריכים את הציבור, אנחנו צריכים את הרצון שלהם, את ההסכמה שלהם להתחבר. יכול להיות שיגידו לנו, זה לא מעניין אותנו, לא מימונה ולא צרנה ולא זה ולא זה. אנחנו צריכים לראות קודם כל מה העם שלנו רוצה. עם זה אנחנו צריכים ללכת. זו דעתי. יעקב, המיקרופון שלך סגור. כן, תודה. אני רוצה לומר שאנחנו העם. איך אומרים? את ואני נשנה את העולם. ומכאן אנחנו מתחילים. אבל אני מסכים איתך, ואני גם רוצה לו... זה לא באמרות. אנחנו צריכים לשמוע את דבר הצעירים. את המוני הצעירים. אנחנו צריכים לשמוע, ואנחנו צריכים גם להשמיע. אנחנו צריכים להשמיע בשביל שנשמע אותם. יפה. אנחנו צריכים קודם להשמיע את זה בחוצות. להשמיע את זה בחוצות ולשמוע מה התגובה. אני חושב שאם משפחת ברוך תתמוך במהלך כזה, יש לזה סיכוי גבוה יותר. למי שלא מכיר, אהובה ברוך היא ביתו של הרב הידוע מאוד, שמואל ברוך, אחד מגדולי מנהיגי הקהילה, ומי שנכנס מאזור בנייני האומה לרחוב אגריפס, אז הוא עובר דרך רחוב הרב שמואל ברוך. תודה
תודה. אוקיי. תודה לך שאת איתנו. שרה, רגע, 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 שרון, יש תור. שנייה אחת. בבקשה לסגור מיקרופון עם מי שלא מדבר. אסתי, רצית לדבר, בבקשה. קודם כל אני רוצה להגיד תודה על היוזמה הנפלאה ועל הערב הנפלא שהיה, מאוד התרגשתי מכל הדברים האלה, אני בכלל אוהבת את המימונה, אוהבת את הסערה, אני לא הצטרפתי כי לא היה, וזה חשוב מאוד. מה שנאמר, אני מצטרפת עם זה וגם מחזקת. זה באמת דבר שחשוב שיהיו ביחד. תודה, תודה. אגב, כל אחד שמצטרף לברכות, מקבל על עצמו, כן? הריני מקבל על עצמי, או הריני מקבלת על עצמי, לפתוח את ביתי במוצאי שביעי של פסח, להזמין חברות וחברים ובני משפחה, ולקרוא לאירוע סערנה מימונה, או מימונה סערנה, אני לא אקח את הבכור, לא בא לי להסתבך איתם. שמעון. מתחבר יפה. כן. שמעון, רצית לדבר, בבקשה. אפשר להוסיף? רגע, עוד רגע, אהובה. אהובה צודקת, אהובה צודקת. התרגשתי לראות כמות הדפים שהעברתי פה בכדי לראות את כולם. זה היה הרבה יותר ממספרים שאתם זרקתם. אני רוצה להגיד, אני חושב שזה היום, קיבלת מין גושפנקה עם בעיטה למה אתה מחכה. לא עם טריפה. למה אתה מחכה? קיבלנו גושפנקה, כמות החברים שהשתתפו ונתנו אישור לעניין, יפה מאוד, ממש מרגש. וטוב היה לשמוע את רוב אלה שמחוץ למשתתפים הקבועים. יפה, יפה, תודה שמעון. קודם כל אני רוצה להגיד לך ששיחקת מאוד יפה בסרט הזה, ויש לך, יש לך לוק. תודה רבה, שיהיה לכם המשך ערב נפלא. תודה, תודה. תודה רבה, אסתי. לילי, את מקשיבה לנו? רגע, רגע, רגע. אני יכולה להגיד משהו? אני אגיע לכולם. מי מדברת? ציונה. ציונה רוצה לומר. אוקיי, ציונה תגידי, ולילי, לאחר מכן הייתי רוצה לשמוע אותך. תראה, יש מי שראה בגוגל, בויקיפדיה, מופיע של... מה זה סערנה? עוד רגע, עוד רגע. עוד רגע, צבי, נגיע אליך. בבקשה, בקצרה. סערנה זה חג, חג של הקהילה היהודית בקורדיסטן, שהתקיים במהלך חול המועד פסח. ופה הוסיפו או חול המועד סוכות. נכון. כן, אבל אני... אבל הוא חג האביב, בעצם, מה שהם תיארו פה, תראה, הוא חג האביב, וזה חג הסערנה מתאפיין בחג האביב. אז אפשר מפה לצאת קדימה, לצאת עם זה. אנחנו נצא. אתה מכיר את הבת שלי, את רויטל, נכון? אני מכיר ומוכיר. והיא חולה דרך הפעילות שלה עם כל ה... כן. היא מתעסקת בפולקלור וכל הדברים האלה. היא המנכ"לית, היא המנכ"לית של סנונית. מי שמכיר את זה, מפעל חינוכי יפה יפה. ואנחנו מצפים לעזרתה גם כן. תארגני לי פגישה איתה. אתה יכול לבוא יום שישי לקובי יחד איתה. קובי צמחוני. קובי צמחוני רק, אל תשכחי. כן. צבי, בבקשה, רצית לומר, בקצרה. אהובה אמרה משפט יפה. הדרת מלך ברוב עם. ברוב עם הדרת מלך, כן. אמור לכל דבר. אנחנו, העדה... אשורי, לא אגיד קורדית, כי יעקב לא אוהב את המילה הזאת. זו עדות איך הדבר מתחיל לאט לאט. וצבי, עוד שנייה, צבי, רק נגיד שצבי הוא יליד ארץ אשור. בבקשה. יש לנו ארגון, לארגון הזה יש הנהלה, יש מועצה, ויש יושב ראש. אם לא נרתום את הארגון לכל הנושא הזה, הארגון היה עושה את הסהרני בסוכות. אנחנו צריכים לקבל החלטה לשנות את המועד. אף אחד לא מדע מאיתנו, אנחנו לא צריכים להיות תלויים במרוקאים, עושים או לא עושים. יעשו להם לבריאות מה שהם רוצים.
זאת הייתה טעות שאנחנו עשינו את זה בסוכות, אבל מה שעבר מת. אבל יעקב, אם אתה רוצה שיתוף פעולה ושזה יצליח, בודדים לא יכולים לעשות סרט. זה צריך ארגון, זה צריך ציוד, זה צריך הכנות חודשים לפני זה, זה צריך מזכיר ויושב ראש שעבדו בזה, להתקשר למוסדות, להתקשר לעיריות, לבקש תקציבים, בלי תקציב לא יהיה לך שום דבר. אני מתוך ניסיון אני אומר לך, מסהרן הראשון. אגב, בהתחלה היו עושים סהרני שלושה ימים, זה שתדע לך. כן. במקום אחר, פעם בירושלים, אוקיי. פעם בבית שאן, פעם כן. באשקלון, פעם בשדה חמד, כל פעם במקום אחר, אבל שלושה ימים רצופים. כן. לאט לאט צמצום הזה ליום אחד, ועכשיו גם היום הזה לא מתקיים. כן. צבי, תודה. מסודר. המסר ברור. שאנשים יפעלו בזה חודשיים, שלושה לפני זה, לא יקום דבר מה שאנחנו... המסר ברור, תודה, ממש תודה. החלטה של העדה שעושה את הסהרני, לשנות איזה מסוכות בפסח. אז כן, עכשיו אני רוצה להתייחס לזה רק בקצרה. אני מתכוונת, לעניין של תנועה, אבל אני רוצה להגיד עוד הערה. כל מי שאומר לך, בקורדיסטן, היינו עושים סהרני, זה שקר. שקר. אנחנו היינו עושים סהרני, כל אחד משפחה שלו. נכון. מי שרצה, מי שהיה לו גם אמצעי. עכשיו, מה שכן היו עושים, קדושים ליהדות, אחד בעל קוז'נה ונחום, ואחד בבית הנורא, משכן אליהו הנביא. אז יהודים בדרך כלל, בחגים, כל חגים, לא רק החג הזה, פסח, אלא בשבועות, בסוכות. הבנתי. היו מתאספים איפה שיש הקדוש, משכן אליהו הנביא זה בבית הנורא, והיו שם נשארים יומיים, שלושה, לפי המצב. כן. אותו דבר היו הולכים לעל כך. צבי, בבי. היה לו אמצעים, לא כולם הלכו. יש אנשים שבוקר שבוקר, היה להם פדחים לאכול, לא היה להם אמצעים ללכת. אז בוא, בוא. באבד באבי. כל שיות הנכונות. הבנו את המסר. כל אחד בא מסובב לך. אני נאלץ לקצר. אנחנו עשינו כך, זה לא נכון. צבי. אני יכולה להוסיף עוד משהו? עוד רגע, אהובה, עוד רגע. בבקשה, עוד רגע. קודם כל, תודה רבה, צבי. אומר, תקשיבו, אומר אחד שהיה חבר באותה ועדה שהחליטה להזיז את הסהרני מפסח לסוכות, אומר את זה, טעינו. עכשיו, האם נעבוד עם הארגון או לא, אני עוד לא יודע, כי אני יודע שהארגון לא ממש מתלהב מאיתנו, ואם תרצה, הוא לא מתלהב ממני. אז אם ירצו לשתף פעולה בסדר, ואם לא, אנחנו יכולים... גם להתארגן בלעדיהם. תודה, צבי. בבקשה, אהובה, רצית להעיר. כן, אני אומרת שוב עוד פעם, בכוונה הפכתי את המשפט. אנחנו צריכים לפנות לצעירים, הם הכוח. הם צריכים להביע את הרצון החזק שלהם. ואם הם לא יתעניינו בזה, אז כל הדיבורים לא שווים כלום, לא התכנונים ולא המועצות ולא התקציבים. אנחנו צריכים את הצעירים לעניין הזה, להלהיב אותם, כמו שאומרים הטובים לטייס, הצעירים לסערן, אני לא יודעת מה נקרא לזה. אנחנו צריכים את ההשתתפות שלהם, את הרצון שלהם, את האוקיי שלהם, את העניין שלהם. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא זוכרת שאנחנו פתחנו את הבתים שלנו במוצאי שביעי של פסח, גם כשחגגו את הסהרני בשביעי של פסח. זה היה חג של יום, לא בלילה, לא בערב. אנחנו נשאיר את המופלטות למרוקאים. לא, אז זה אהובה, הבנתי, תודה.
אני רוצה לומר ככה, וזה חייב, אנחנו חייבים לחרות לנו את זה בראש. אנחנו אמנם נמצאים בפורום הזה, לא כולם, אבל הרוב הוא זכויים. והזכויים יש להם נטייה לחשוב שהם מרכז העולם. אנחנו צריכים לאט לאט להתנתק מזה, וראינו כאן עדים נוספים כמו שלמה דודיאן, וכמו עזיס שברו שאמר, שיש אנשים שחגגו קצת אחרת, והם גם מדברים בניב קצת אחר. ואנחנו עובדים כרגע גם בשביל כל הסוגים השונים של יוצאי ארץ אשור, וגם בשביל כל עם ישראל. אז לפעמים החגיגה שלנו, או הלשון שלנו היא קצת שונה, אבל היא לא היחידה ולא הבלעדית. חשוב מאוד לומר את זה. טוב, יש פה עוד אנשים שלא דיברו, הייתי מאוד שמח לשמוע. חכה רגע, שמעון. לילי, רצית לומר משהו אולי? את ככה צופה בשקט רב? לילי שור? רציתי לשאול אם זהו, שדיברו על זה, אהובה דיברה על זה, שלא עשו את זה בערב, אלא עשו את זה ביום. חגגו את זה במהלך היום. זה מקביל אצלנו לחגיגה שעושים למחרת פסח, באסרו חג בעצם. אנחנו היינו נוסעים לפיקניק. רק תגידי שאנחנו ואצלנו זה עיראקים, יהודים עיראקים. היהודי עיראק, כן. אני נולדתי בבגדד, סליחה? הייתי בטוח שאצל אשכנזים לפי השם, שור. השור אשכנזי, אבל אני שבירו, שברו. שברו, שברו מנדלאוי. אז אני נולדתי בבגדד, ואני זוכרת שהיינו הולכים לפיקניקים ולטבע, למחרת פסח, והיינו גם אוכלים חמץ, קונים את החמץ, אוכלים חמץ. אני חושבת שגם היינו נוסעים לקבר, אני לא בטוחה, לקבר הנביא יחזקאל. היינו הולכים, נוסעים בשבועות, אבל... היינו נוסעים בשבועות, אבל אני חושבת שגם היינו נוסעים בפסח. כן, יפה. למחרת פסח, זאת אומרת, זה באסרו חג. ואנחנו אומרים סנטה קחרה, ואם יש לכם, יש ברכה מקבילה. יפה. תראו איזו ברכה יפה, סנטה קחרה, נכון? חדרה, כן. חדרה, השנה שלך ירוקה. איזה ברכה יפה. ירוק זה הטבע. אז זה אומר שזה באוויר. ירוקה, מלבלבת. זה רק מחדד את העובדה שזה אמור להיות באביב, ולא בסתיו. לא, אני לא יודעת מתי... אנחנו חוגגים, אנחנו עושים את זה, כאילו, אני יודעת שבאמת בפסח, אני זוכרת, אני באתי ב-71 מעיראק, מבגדד. אני זוכרת, יעקב, שהיינו נוסעים, הטיולים האלה היו ממש ממש יפים וחרוטים בזיכרון, היינו חוזרים ועוברים דרך שדה של חיטה, שדות של חיטה, היינו קוטפים שיבולים ואוכלים את הגרעינים הירוקים, והיינו עושים ריזמה כזאת, איך אומרים, זר כזה של שיבולים, ותופחים על הכתף ואומרים סנטה קחדרה, סנטה קחדרה. מדהים, מדהים. וגם היה לנו, יש את המנהג שזה היה בטבע, אבל בבית עושים גם כן סנטה קחדרה, שמים על מגש קערה עם מים, קערה עם מים, בתוך הקערה שמים מטבעות, כדי שזה ייראה יותר, מאחורי הקערה שמים מראה, שמים סדב ויס, הדס, הדסים, ואני חושבת שעוד משהו, לא זוכרת מה שמים, אולי לחם. מדהים, כן. תודה. אני חושבת שמישהו בסרטון אמר את זה שהם גם עשו את זה. נכון. צבי סיפר בסרט, שהיו לוקחים ענפי ערבה, ומכים האחד את השני, ואומרים רשע תוך בריכתה. ראש השנה שלך מבורך. בבוקר. התייחסנו, התייחסנו לזה כראש החודשים. ערבה, עושים לזה אגודה, וכל אחד לוקח אגודה, ומכה בראש של חבר שלו, היום אומר לו רשע תוך בריכתה. זה בפסח, הכוונה ראש חודשים.
המנהג הזה של בשרן הזה כתוב אני עכשיו בשרן חג בעבותים על קרנות זוכרת שאמא שלי אמרה את זה תסגרו מיקרופונים שלא צריכים להיות פעילים צריך להתחיל לגייס את הצעירים את כל העם הצעירים זה אנחנו הילדים שלנו אבל אנחנו מיעוט אני מדברת על כולם כל המון כגול שדי אנחנו צריכים את ההמונים, את ההמונים. כן, אנחנו יודעים מה, אנחנו עוד לא יודעים איך. תזכרו את זה. עוד ערב. להעביר מפה לאוזן, להכניס את הצעירים, את כולם, את כל הגילים, להכניס אותם לנושא. כן, תודה אהובה, תודה צבי. צריך ארגון, צריך ארגון, זה לא צעירים. צבי, תודה רבה. שיארגן אותם, אם לא יהיה מהנהגה, שתארגן אותם, אם לא יהיה להם כסף. עוד מישהו רצה להתבטר? עכשיו, יש איזה מישהו שמינון, גם רוצה כנראה לדבר. רציתי לדייק. טוב, רגע, אני מכבד את כולם. יעקב. יש קצת סלט של קולות. מי קרא לי כרגע ורצה לדבר שנוכל לי יופי תפתח את המיקרופון בבקשה אני רואה אותך תפתח את המיקרופון שלך אתה מדבר איתי לא הנה מה שמופיע שר העדקי תציג את עצמך ותגיד אני הבן של שר העדקי יפה דבר אני שומע את הדיון שלכם פה אני לא מבין רק דבר אחד, למה צריך להתנצח תמיד וללכת נגד? תחיו את הסערנה כמו שהיא, אתם רוצים להחזיר אותה אחורה ולהחיות אותה? היא גובעת עכשיו. אתם מחפשים לשנות תאריך, להיכנס, הרי הם יותר גדולים מאיתנו, יש להם 40 חברי כנסת, ואתם תיבלעו בתוך החג שלהם, אתם סתם מתנצחים איתם, מה זה נותן לנו? מה זה נותן לכם? מה זה משמר לכם? אתם כבר עשרות שנים עושים את זה בארץ, שינו את זה למועד אחר. למה אתם צריכים לחזור אחורה? אתם צריכים להתכנס בכלל לקטע הזה של להתנצח עם המרוקאים ולהשתלט עליהם, והם השתלטו עלינו. מה אנחנו צריכים את זה? תחיה את החג, תביא את הצעירים. תביא את האנשים, תעשה להם מופעים, שיבואו. מה אתה צריך ללכת להתנצח ולהחזיר את זה על הגב של המרוקאי? לא אכפת לך מהסיבה שלהם או ממה שהם רוקדים. תודה, ידידי. זה בסדר לשמוע שאנחנו גם כן עלולים לטעות. אבל אם... רגע. זה בכלל, כל עדה... אני השתקתי את כולם, אני מתנצל, כי יהיה קשה לנהל את השיח כך. אני רק אומר כך, אנחנו לא מתנצחים, מההתחלה כל השיחה היא שיחה של שלום. בסדר? אם השערה נגובעת, אולי בשיטה חדשה היא תחיה. כי אם אתה אומר שהיא גובעת, אז עכשיו אנחנו בדרך נוראית. ממילא היא תקבע. שלוש זה לא על חשבון אף קהילה אחרת, זה יד ביד. יש לנו מספיק חודשים עד אז, אנחנו נתארגן ונעשה את זה. קצת סבלנות. עכשיו, מי שלא מאמין בתהליך, זה גם בסדר. אנחנו לא קופים את עצמנו על אף אחד. אגב, אני גם רוצה לומר, אין לי ארגון, אין לי עמותה, אין לי תקציב. כל מה שאני עושה זה עובד רק על התודעה כרגע. על מה שהולך אינם. וכל מי שבא, בא מתוך התנדבות, ולא על מנת לקבל פרס. את מי עוד לא שמענו עד עכשיו? כי אני רוצה תכף לסכם, לסגור את ה... דורית, את רוצה לומר משהו? אני רציתי להגיד משהו. דורית פסטרנק, חכה רגע, שמעון, נשמע אותך גם כן. דורית, תפתחי את המיקרופון. תפתחי את המיקרופון, בבקשה. דורית, כן. אני רוצה להגיד שאני מסכימה עם אהובה, שאמרה שצריך לפנות ל... צעירים, אני אמרתי את זה בישיבה הקודמת, שהכל מתחיל בצעירים, כי הם אלה שנותנים את הטון בשטח, אין מה לעשות. אנחנו גם צעירים, אין מה להגיד. אנחנו גם, יש לנו סיי ונוכחות.
אבל וואלה, הילדים שלנו אוהבים לרקוד, ברגע שנכניס להם את זה לראש, אני חושבת שזה ילך טוב. כל ההוכחות מביאות לכך שזה באמת בניסן, אחרי פסח, ויד ביד, מה, אמרת דבר מאוד נכון, אנחנו נותנים לכל העדות, וזה יהיה חג... החגים האתניים. בדיוק. חג החגים האתניים. יש מקום לכולם. כן. איזה יופי, תודה. בלי להתנצל ובלי כלום, זה מה ששלנו שלנו, מה ששלהם שלהם. כן. יופי. אני, אני, אני מזכיר לעצמנו שכמו שאמרתי בסרט, חצי מאיתנו נשואים לבני העדה המרוקנית, אין כאן איזושהי הפרדה חלילה, בבתים שיש זוגות מעורבים, מה שנקרא נישואי תערובת, אין שום סיבה שלא עשו את החגיגה ביחד. נכון. יופי. שמעון, אתה מתאפק הרבה זמן, קדימה, שוט. אחריו אני מסכם. קודם כל, נמצאת איתנו בתמונה אחותי, והיא נשואה למרוקאי, ברוך השם, מרוקני, ולא נורא. מבית שען, והכל ברוך השם מעולה. אז אולי שהיא תדבר? אז כולנו, בבקשה, דברי, שרה. שרה, את רוצה לפתוח מיקרופון? תפתחי בבקשה מיקרופון. תפתח מיקרופון קודם, שרי. שוח למיקרופון עדידך. קודם כל, שלום לכולם, נעים מאוד. שמי שרה, אני הבת של עדו, הסנדלר, זקן. אני מאוד נהנית לשמוע את כולם, ואני נפעמת באמת מהרצון של כולם, שבאמת, איך אומרים, להחזיר עטרה ליושנה. אני מחזקת את הדברים של אהובה, שהצעירים, אלה הילדים שלנו, מאוד אוהבים את המסורת הקורדית, את התרבות הקורדית. בכל בית אצלנו, במשפחה, כמעט בכל בית זה שולט מאוד. הילדים שלנו למדו את השירים, את הריקודים. אני מאמינה שאם ניתן להם את זה בידיים שלהם, הם ייקחו את זה חזק ויעזרו לנו להרים את הנושא הזה. ואני כן בעד להחזיר את זה לתקופה של שמיני של פסח, כי יש לי זיכרונות מאוד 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 יפים ומתוקים מהתקופה הזאת. ברוכתי. אז הייתי ברוכתי. מספר. אני רק רוצה לספר לכם בלך, שאביך, כן? החמעדו אילה מנחלה, מנוחתו עדן, ביום שבת הוא עשה את השבע ברכות שלי ושל דליה. במרפסת הבית שלנו. היו ימים יפים וטובים. יאללה, שמעון, מילה אחרונה? אני אקצר. לגבי זכו אני רק אגיד, זה לא מרכז העולם זכו, מרכז העולם זה ירושלים. אבל זכו יושב במשולש של עיראק, טורקיה וסוריה. כן. זה מרכז העולם. בסדר, אתה פטריוט זכוי, אני... אני מעריך את זה. יעקב, משהו קטן אפשר? כן, בטח, רינה. לפני כל הבלגן הזה של הווירוס וכל זה, הרי היו מתארגנים במתנסים, ואתה בטח יודע את זה, כי יש לך הרבה ידע בעניין, המון צעירים. כל ההתארגנות של הריקודים והערבים והערבי ההוואי שהיו שם, וכל שבוע, אם זה בנסרים, ואם זה בגוננים, ואם זה בכל מיני מתנסים, וכל מיני מרכזים, שהיו הולכים ללמוד ריקודים קורדים, ואז אתה, את מי אתה רואה שם בעצם? את רוב הצעירים, חבר'ה גם צעירים. גם צעירים וגם מבוגרים. רגע, מוטי, שנייה. בגלל הקורונה. אז אני חושבת שהקדמתי ואמרתי את זה. אז אני חושבת שגם שם המודעות, צריך להביא את המודעות למרכזים האלה, למושבים, למקומות כאלה שכן הצעירים כמהים לעניין הזה, אבל כנראה שאין להם את הקצה חוט להחזיק בו. אז זו גם אפשרות, ושיהיה בהצלחה.
תודה רינה, ממש תודה. טוב, אני רוצה לסכם כך, אני מאוד מאוד מרגש אותי ההשתתפות הערנית והפעילה שלכם. זה באמת מרגש, והנכונות ללכת למהלך הזה, לא נוכל לעשות את זה מבלי שותפים רבים. גם צעירים כמונו וגם צעירים עוד יותר. זה אחד. שתיים, שוב אני מזכיר, אנחנו לא ארגון, אנחנו לא הולכים להחליף ארגון אחר, אנחנו עובדים כרגע על התודעה. מה שחשוב כרגע שהציבור בישראל ידע שהייתה תקלה תרבותית, ושיש קבוצה משוגעת של פעילים שרוצה לתקן את התקלה הזו. הכל מתוך דרכי אהבה ושלום. בסדר? ומה שנדרש מאיתנו כרגע זה לספר את הסיפור הזה בכל פורום אפשרי, מכיוון שאנחנו בעידן הדיגיטלי, אז יש הקלטות, את הסרטון אני מעלה לרשת, הוא כבר ביוטיוב, אני מעלה גם לפייסבוק, לצפייה ישירה, אני אשמח מאוד אם תשתפו וגם תסבירו את זה, גם השיחה הזו כולה מוקלטת, ואותה גם נעלה לרשת, ומה שנעשה, ונניח בחודש, חודשיים הקרובים, נעבוד חזק על התודעה, כל אחד מקבל על עצמו לספר את הסיפור הזה, ובד בבד אנחנו ננסה לתכנן לכל מי שחשקה נפשו, אנחנו לא אונסים אף אחד להיכנס למהלך כזה, כל מי שחשקה נפשו, להכין את הקרקע שבאיסרו חג הבא עלינו לטובה, אנשים יתחילו להתייחס ליום כאל צהרן הנימונה, ואם ייכנס עוד חג או שניים או שלושה של קהילות אחרות, ברוכים הבאים בשם השם. זהו, עד כאן. אני ממש מודה לכם. עוד מעט ט"ו בשבט, אני אפיץ חוברת חדשה. מה קרה? ברגעים אלה. וגם בה יש אזכור בשער האביב לסהרן. אז כל אחד בשדה שלו מנסה להעביר את זה הלאה. תודה רבה, רמשוך ונבריחה, ולילה טוב, ונתראה בזום הבא. יעקב, צריך פשוט להעביר את המסר כמו שהוא. יעקב, לפני שאנחנו נפרדים, אני כנראה אעסוק גם בסהרן, אבל יש לי בקשה לעזרה, אני צריכה את זה עד יום ראשון כדי להגיש הצהרת כוונות באוניברסיטת חיפה, ספרי משפחה. כל מי שרצי ספר משפחה, שילחו לי את השמות של הספר ואת שנת ההוצאה. אני אגיע לירושלים, אני אסוף את כולם ואני אסקור את כולם. חלקם סקרתי. אני מודה לכם על כל העזרה, וביום שלישי נפגש במסע מזחו לישראל. בעזרת השם. יופי. אני רק רוצה לומר שעינת, היא כרגע מתחילה את הדרך, של הדוקטורט שלה. קודם כל, בהצלחה רבה מכולנו, אני בטוח שכולם מצטרפים לברכה, והיא תעשה את הדוקטורט שלה על הקהילה שלנו, אז על ההיסטוריה של הקהילה שלנו. אז יפה מאוד. בהצלחה. וכולנו מתגייסים לעזור לך. בהצלחה, נטוש. תודה רבה, אוהט ונבריחה, רשע תוכן בריכתה. אמן. ברמשות ונבריחה. ביי, יעקב, ביי, אתה משאיר לנו פתוח לי ולציקי ומוטי לשז, איפה מי שרוצה להישאר? חמש דקות. מוזמן. אין בעיה.